בבית חולים על שניצלים, אני גם אוהבת שניצלים נורא, זה לא רק הילדים. ואני רוצה להראות לכם את הטריק שלי איך להכין שניצל עם מינימום של כלים. אז אני לוקחת שקית כזאת שהיא גם עבה וגם יש לה סגירה כפולה. למה זה חשוב? כי לשקית הזאת אני בעצם הולכת להכניס את כל המשרה של השניצלים, כל מה שנותן לו טעם, וגם את הביצים שהן מדביקות בעצם את הפירורי לחם לעוף. תכף תראו איך זה חוסך כלים וזה עושה את החיים הרבה יותר קלים. אז אני מכניסה חרדל, קצת סירופ מייפל, אפשר גם דבש. ממשמשת את זה שזה יצפה לי טוב טוב את העוף. אפשר דרך אגב את השלב הזה לעשות גם נגיד כמה שעות קודם או אפילו בבוקר, להכניס את זה ככה עם השקית למקרר, ועד את הציפוי והטיגון לעשות רק בערב או בצהריים מתי שרוצים לאכול. אז את זה אני מניחה רגע בצד, ובינתיים אני מכינה גם את התערובת ציפוי שלי. לוקחת שקית קצת יותר גדולה ומכניסה אליה פירורי לחם, צומצום, גם פה קצת עלי תימין שנותנים איזה ניקוד כיפי כזה ירוק בתוך התערובת וטעם משגע, מלח ובשר עוד קצת תימין, וגם את זה אני ככה מערבבת טוב טוב. עכשיו זה עד כדי כך פשוט. אני מוציאה את האצבעות חזה עוף האלה משקית אחת ישר לשקית השנייה. אני סוגרת את השקית ושוב זהו, עכשיו השמן חם, זה נשאר רק לטגן את השניצלונים האלה. אז אני מכינה את המנה הזאת די הרבה בבית, כי כמו שאמרתי יש לה ביקוש, ואני מבחינתי מנות שאפשר לחסוך בהן בכלים ולשמור על הניקיון, כי בוא נגיד שני ילדים בבית זה מספיק בלגן, זה מבחינתי מנה מנצחת, אם אפשר ככה לעשות אותה. תראו, אין כלים ואין ברדק, רק מחבת אחת. 2-3 דקות מכל צד, אתם תראו שהפירורים נהיים ככה קריספים וקצת זהובים כאלה, וזה מוכן. זהו, ב-5 דקות עבודה ובמינימום כלים יש לנו שניצלונים פריחים, מטובלים, מטריפים, שהילדים שלי ובינינו גם אני ובעלי פשוט מתים עליהם, די בטוחה שגם אצלכם ימותו עליהם אם רק תנסו.
נשים פה לימון למי שאוהב. אפשר טיפה לשחות מלמעלה. זהו, אני לא מתאפקת, אני תואמת אחד כבר עכשיו. ערוץ האוכל.